אנשים יפה. אנשים רוצים להביא ילדים כי זה יוצר להם, כי זה יוצר להם משמעות. ברור. ולמה הם רוצים משמעות? כי אין להם משמעות. זאת אומרת שאם אין להם משמעות, הם לא צריכים ילדים. יכול להיות בגיל 60, אתה יודע, להסתובב ככה לבד, בלי... אני מסביר לך עוד פעם, בן אדם רוצה ילדים כי אין לו מושג למה הוא חי. אם אתה פוגש בן אדם שעובד כמו חמור, תשאל אותו למה אתה עובד, אין לו תשובה. ברגע שיש לו ילדים, יש לו תשובה. זאת אומרת, יש לו תירוץ למה הוא סובל. אני לא צוחק איתך, אני מדבר ברצינות, לא צוחק איתך. ישבתי עם אנשים ושאלתי למה אתה עובד וזה וזה וזה. ואז הוא אומר, תקשיב, עד שאלי ילדים, היית צודק. עכשיו אני כבר יודע למה אני קם בבוקר. כאילו, זה כבר אתה נמצא בגיהנום, אבל למה אתה לא יוצא מגיהנום? עכשיו נביא ילדים, ואז יהיה לי סיבה למה אני נשאר פה. הבנת? יכול להיות, יכול להיות. זה ככה עובד. איך אני יודע? כי אנשים כל כך שמחים שיש להם ילדים. אנשים אומללים, איך שבא לילד, אומר, "או, אתה יודע, זה אושר. מה אושר? עכשיו אתה עבד של מישהו קטן. מה אתה, איזה אושר כל כך גדול יש בזה? תחפש מישהו, תגיד, לך לשכן שלך, תגיד לו, "אני העבד שלך." יאללה. זה הכל, תגיד, "איזה אושר, אני עכשיו עבד של מישהו. מה שאתה צריך, תעיר אותי בלילה." שוגע. מה זה אושר בשבילך? ומה אתה, כן, מאמין? מה... אני קודם כל לא מאמין. רק מאמין זה הדבר היחיד שאני מוכן להגיד שאני לא. הכל תגידי, רק מאמין לו. מה זה אושר? ילדים זה לא אושר, זוגיות, מה? אושר זה אושר, זה הכלה של הכל. פירושו שטוב לך מעצם זה שאתה חווה שזה אחד. ואתה מצליח תמיד ליישם את זה? אני מיישם את זה תמיד. אין לך רגעי דיכאון? יש לי רגעי דיכאון. אבל אני מסביר לך, עכשיו אני בדיכאון כי אני מדבר איתך, אני הסברתי קודם. אבל את לא הבנת, את לא הבנת, לא. אני אגיד לך, עכשיו אני בדיכאון כי אני שותה את זה. אוקיי. לא יצאת בדיכאון. לא, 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 לא. תבין, אני חייב להסביר לך. זה כמו כוסרות, שאתה מציאה. אני חייב להסביר, נכון, אני חייב להסביר לך. רצון, מה את לוחשת? דברי בקול. אני חייב להסביר לך, יש פה שתי... למה האדם אף פעם לא מאושר? כי הוא מחפש את מה שאני מספר לך עליו. לכן לא משנה מה יהיה לך, אתה לא תהיה מאושר באמת. כי אתה תמיד אומר, אני רוצה יותר טוב, יותר טוב. היותר טוב זה החוויה של האחדות. זה בו זמנית. מצד אחד, שום דבר לא משנה לך. זה הכל אחד מוחלט. כאילו אין לך רצון. אם לא הייתי קיים, היה משנה לי משהו? לא. ככה אני חווה את המציאות, אוקיי? קודם כל, זה בפרספקטיבה אחת. תחשבי שאני לא קיים בכלל, אני אפילו לא יודע שאני קיים, וככה אני חווה את המציאות. אוקיי? זה פרספקטיבה אחת. פרספקטיבה שנייה, שאני חווה את המציאות. עכשיו אני רוצה לקרוא לכם טקסט, שתראו שכל מה שהסברתי לכם, הכל כתוב בספר. בסדר? אוקיי, זה טקסט... כי רציתי לקרוא אותו קודם, ובמקרה דיבר ממש שכתוב פה, כי תמיד בסוף זה מתקשר. ספר שאתה כתבת? לא. זה ספר דתי. ספר של רבי נחמן. אבל אתה לא מאמין. מה קשור מאמין? זה כתוב פה, כל מה שאמרתי לך כתוב. אני לא אומר... אתה לא מאמין בכתבים האלה. לא מאמין, אני סתם אומר לך, בואי תראה שזה כתוב. ואתה לא מאמין בזה, אז מה זה משנה לך? לא, נסגור, לא כתוב. זה נכון בלי שיהיה כתוב. כל הרעיון הוא, מה שרבי נחמן בא להגיד פה, אני אחר כך אסביר את זה, שניתן פירוש לזה. הרעיון הוא פשוט, יש פה שתי פרספקטיבות. פרספקטיבה אחת, שאתה צריך לחוות, רבי נחמן אומר, החוכמה מאין תימצא. שהחכמים משימים את עצמם כעין, כאילו אינם בזה העולם כלל. אם היה לך שכל, לא היית חושבת שאת קיימת. אוקיי? זאת אומרת, היה אכפת לך מה קורה פה? בדיוק כמו שאכפת למי שלא נמצא פה מה קורה פה. זה כמו מי שלא נמצא שירים אצבע, אוקיי? משהו כזה. היה מטריד אותך עם הבריאה או חולה, בדיוק כמו שמטריד את מי שאת החייזרים בחדר עם הבריאה או חולה. בסדר? אותו מידה. אבל מצד שני, יש גם כן את הפרספקטיבה היומיומית, שאני מאוד רוצה להיות בריאה וכו' וכו' וכו'. שתיהם בו זמנית. ועוד פעם נחזור, ואיך לחוות את זה? על ידי התבוננות פנימית. אם תשאלי את עצמך, למה אני באמת רוצה את הרצונות שלי? למה אני אומרת שזה טוב וזה רע? למה? מה גורם לזה? את בסוף, בסוף, בסוף תסתכלי בתוכך. רגע, אבל מה זה משנה בכלל? ואז את תחווי את שני הדברים. את גם תחווי שזה אחד, וגם תחווי את, את הרצון הספציפי. הלוגיקה, ואם אנחנו נצטרך בצורה יותר כללית, על ידי שהאדם מתבונן אל תוכו, ומבין טוב יותר את המנגנון הרגשי שלו, למה אני מרגיש טוב, למה אני מרגיש רע, למה את זה אני רוצה, למה את זה אני לא רוצה, למה מזה אני שמח. אם הוא מבין את המנגנון הרגשי שלו, ההבנה של המנגנון הרגשי, בסופו של התהליך מאפשרת לך להיות שלם עם הרגשות שלך, על הכל. שאם תהיה מדוכדכת מזה שאת
אפילו בדיכאון, מזה שאת בלי זוגיות, זה יהיה לך טוב שאת בדיכאון מזה שאין לך זוגיות. הבנת? זה לא שאת לא תהיה בדיכאון מזה שאין לך זוגיות, יהיה לך טוב מזה שאת בדיכאון שאין לך זוגיות. כי גם זה טוב. גם לרצות זוגיות ולהיות בדיכאון מזה שאין לך זוגיות, גם זה טוב. בדיוק כמו שלרצות זוגיות ו... זה בדיוק שלם לרצות. אבל במוחלט, על הכל, שאם אין לך זוגיות וטוב לך עם זה, זה טוב. אם אין לך זוגיות ורע לך עם זה, זה גם טוב באותו מידה. אם אתה לא רוצה זוגיות, זה גם טוב. אם אתה רוצה, זה גם טוב. הכל הווריאציות. אז אם זה טוב שאין, אז איך אני אעשה משהו בשביל שזה יהיה, או שאני ככה, אני יודעת? לא הבנתי. תכוונן לשם, אם אני אקבל את זה שזה טוב. לא, אמרתי שאת צריכה כרגע, דוגמה, את כרגע רוצה זוגיות ואין לך, ואת לא כל כך שביעת רצון מזה שאין לך, נכון? אז תזרמי עם זה, אבל שתביני שזה טוב שאין לך, וזה טוב שאת לא רוצה להיות לבד. שניהם טובים. וזה טוב לרצות לשנות. אבל שתביני שגם אם זה לא ישתנה, זה גם טוב. אוקיי, עכשיו דוגמה. זוג נשוי שעומד לפרק את הבית להתגרש. אז אדם צריך להגיד, אוקיי. הכל, בן אדם גוסס הולך למות. זה טוב שאנחנו... הוא אומר, תביא לי כוס מים כדי לא למות, אבל בו זמנית שתבין שאם תמות זה טוב אותו מידה. תלכי להכי קיצון, על הכל המקרים. נפרדים, זה טוב. גם אם אתה רוצח אותי בשעת השינה, זה גם טוב. הכל. הבנתם? לא, את יכולה להגיד שלא הבנת איך זה ישים, איך ליישם, אבל אני מסביר לך שאני מדבר על הכל, זה טוטלי. תביני, זה להגיד, זה שתי פרספקטיבות. אחד זה להגיד, אני מבחינתי הכל טוב באותו מידה, בלי סיבה, כמו שהקיר הזה, טוב לא, גם לי טוב לא, אין לי שכל. אבל אני מבין, בן אדם שחי ככה, הוא חי בלי אש. הוא לא רוצה משהו כל כך, שהוא יהפוך עולמות כדי לקבל. נו, מי רוצה לענות לך? מה רב את זה? לא! קודם כל זה נכון. זה הרבה יותר טוב. תקשיבי, אבל אני אלך לך, זה אני יכול עכשיו להוכיח לך שכל מה שאת רוצה זה להגיע למצב שלא תרצה יותר כלום. למה יש לו רצונות, הוא ממלא אותם כדי להגיע למצב שהוא לא ירצה יותר למלא אותם, לא משנה. זה אבל לא נכון, זה גם וגם. גם את צודקת, כי אם הכל טוב לך באותו מידה, אז אתה גם משעמם לך, אז מה, אז אתה כבר אין לך תכלית, אין לך משמעות, זה כבר לא... כאילו, תירק עליי, לא אכפת לי, זה... לא, זה לא נכון. זה גם וגם. מה זה גם? שיש בך אש, ואת עושה, ואת מתאמצת וזה... אבל באותו רגע, אני יכולה להגיד לא משנה? תוך כדי בכלל. יש כאלה שאומרים, תרצה, ואם לא תצליח, תהיה מאושר. אני אומר, לא. תרצה? הכי תרצה בעולם, אל תתפשר על כלום, תרצה לראות מה יש מאחורי הקיר. תתאמץ לעוף כמו ציפור, בסדר? הכל, תעשה את כל המאמצים להיות עם יכולות בלתי מוגבלות, אבל בו זמנית, תבין שזה לא באמת משנה. כן, דבר. כן. אולי הרוב כל המקרים, יש במתמטיקה, למשל, משפטי השלמות של גדל, אם אתה מכיר. מכיר את השם, לא בקי בהם. מכיר. כי הגיעו למסקנה, כאילו הרבה שנים ניסו לבסס, אתה יודע, תיאוריה של הכל, כמה משפטים שמהם נוכל לבנות את הכל, במתמטיקה, והוא בא ומה שנקרא סתם את הגולל, ובעצם הוא הראה שנכון ומוחד זה לא אותו דבר. וככה זה היה, כן? נניח, אוקיי. נניח. אז השאלה היא, במסגרת הלוגיקה שלנו, כן? מה שאתה אומר, נגיד, על האמת, עד כמה יש כאילו, מה שנקרא, אמיתות, שהן נכונות ואנחנו לא נוכיח אותן. אפשר להוכיח כל דבר. כל דבר? כל דבר. כמו לדוגמה, אפשר להוכיח שיש ואין זה אחד. קח את שני הקצוות, אפשר להוכיח שיש ואין זה אחד. אני לוקח, לדוגמה, נגיד ששני ישרים מקבילים לא נפגשים, אוקיי? אבל אפשר להוכיח שהם כן נפגשים איכשהו. אוקיי. לא? נכון, צודק או לא צודק? אוקיי, זה תלוי באיזה מרחב אנחנו מסתכלים. אפשר להוכיח כל דבר. סצם מנקודת הנחה שכל דבר אפשר להוכיח. אני יכול להוכיח לך ששני המקבילים, תוך כדי שהם מקבילים, הם גם באותו מקום בו זמנית. האמת לא כוללת סתירות פנימיות. תקשיב, התפיסה שלך את האמת, היא של סתירות פנימיות. מה שכולם חוו פה ממני, סתירות פנימיות. אוקיי, מצד אחד ככה, מצד שני הפוך. אתה תופס את האמת כסתירות פנימיות, כי זה נראה לך ביזרי לגמרי, מוזר לגמרי, לא אפשרי, לא ייתכן. אוקיי? אבל ככל שאתה מתבונן בזה יותר, ואתה מבין שבאמת המציאות היא כזאת, אז אתה חווה שזה ההגיוני בכלל. אז אין בכלל נכון או לא נכון? למה לא? יש גם וגם תמיד תזכור. יש נכון ולא נכון, ובו זמנית יש אחד. אז
תקשיב, אני... אני אסביר לך עוד פעם, תסתכל. הדבר הכי מוזר בעולם זה מה שאני אמרתי, אוקיי? ויש דברים שלא אמרתי שהם עוד יותר מוזרים. אוקיי. בסדר? קחי את הדבר הכי מוזר בעולם, אני חושב שהוא נכון. לא, קחי את הדבר הכי מוזר, תדמייני עוד יותר מוזר, תכפילי פי אינסוף, אני, זה, אני חושב, זה האמת. אז למה... יש אמת אחת לדעת? למה בך אנחנו ממציאים את ה... כן. למה המצאנו את זה? אחת למה אני אומר? כי כולם אומרים שלא, אז אמרו לך שכן. כל מי שמה? כי כולם בדרך כלל אומרים שאין אמת אחת, אז אני על הפרינציפ אומר שיש. למה? למה בפרינציפ? אני אסביר לך. זה הכל הרעיון. הרעיון הוא שמצד האמת, גם יש אמת אחת וגם אין אמת אחת. עכשיו, שזה נקרא, אני, זה לא הגיוני לך, נכון? מה, רגע? יש שואל. Okay. גם יש אמת אחת וגם אין אמת אחת, בסדר? שניהם, בו זמנית. עכשיו, זאת אומרת, רגע, לא מבינה. מה זה אומר? אני אפילו לא מסוגלת, מה זה? אין לי, אני לא מסוגלת להרגיש את זה, לא מסוגלת להבין את זה בכלל, אוקיי? ולכן, אני רוצה שתרגישי, אני רוצה שכשתגידי למישהו, זאת האמת, את בו זמנית גם תגידי זאת האמת ויש אמת אחת, וגם תגידי לא, אבל גם לא, גם ההפך שלו נכון באותו מידה. ואיך אני מביא אותך לחוויה הזאת של ההפכים? על ידי שכל דבר שאת אומרת, אני אומר לך את ההפך שלו. את אומרת, אין אמת אחת? אומר לך, לא, יש אמת אחת, בואי נבדוק. ואז אם את תבדקי, כשאת מביאה טיעון או כשמישהו מביא טיעון, הוא אומר, נגיד, יש בחירה? נגיד, לא נכון, אין בחירה. נגיד, אין בחירה? נגיד, לא, יש בחירה. זה עוזר לעשות משהו. אז מה בכלל להגדיר כפה? אתה לא צריך לעשות כלום. מבחינתי, תמשיך לעשות מה שעשית עד היום. זה לא משנה, שנייה. אם בן אדם... מה? זה שזה כן משנה. לך זה משנה. אז אני מגלה לך שזה לא משנה. מה לא משנה? שום דבר. שום דבר? רק דבר אחד משנה. מה אתה מבין? זה לא אומר כלום, אני מבין, זה לא עוזר בצורה כלשהי. אני מסביר לך. אולי ההבנה היא גם היא הבנה. הדבר היחיד שעוזר בחיים, תקשיב. תקשיב, אנשים הולכים סחור סחור אחרי הזנב של עצמם ומחפשים להיות מאושרים. אנשים בהתחלה בטוחים שאם הם ישנו את המציאות הם יהיו מאושרים. זה השלב ההתחלתי. אם אני אצליח לשים פה עציץ, יהיה לי יותר טוב. אם אני אתקבל לשם, יהיה יותר טוב. זה השלב, זה השיגעון הראשון. אז אם אני אצליח לשנות את מה שמחוץ לי, אז יהיה לי יותר טוב. זה השיגעון הראשון. אחר כך בן אדם מקולט שזה לא באמת עובד, ואז הוא אומר, טוב, אז אני לא צריך לשנות בחוץ, צריך לשנות בפנים. אני מעכשיו צריך לחשוב חיובי. מעכשיו אני אסתכל חצי הכוס המלאה. מעכשיו אני אהיה מאושר. מעכשיו אני תמיד אהיה שמח. מעכשיו אני אף פעם לא יכעס. כל פעם הוא אומר, טוב, מעכשיו אני תמיד יכעס. כל פעם הוא מנסה שיטות. ובסוף הוא מגלה ששום דבר לא עובד. אז אני מגלה לך, אני כבר חוסך לך את כל הבלגן, אני אומר לך, תקשיב, יש דבר אחד שהוא היחיד המשמעותי. מה הבנת? אם את, לדוגמה, תביני שיש אמת אחת, ושבו זמנית אין אמת אחת, למרות שזה נשאר לך מופרך לחלוטין. לא יהיו לי שאלות. לא יהיו לך שאלות זה הבונוס הקטן, הכל יהיה לך טוב, הכל טוב. שכן צריך להבין משהו. נכון. נו, אז כן צריך לעשות משהו. אבל זה לא לעשות ברמה מעשית, זה לא להרים... אני לא מתזיז מעשית, אני לא מתזיז להבין. נכון, להבין, נכון, נכון. איך אפשר להבין שמשהו אחד זה גם משהו שני? על ידי ששואלים שאלה אחת, האם זה נכון או לא נכון. אז אני שאלתי שאלות, שכאילו... אני אגיד לך. אני רוצה שבסוף תבין שיש בחירה ואין בחירה זה אחד, שיש תכלית ואין תכלית, שיש משמעות ואין משמעות לחיים זה אחד, זה מה שאני רוצה שתבין בסוף. עכשיו, איך בן אדם יכול להגיע לחוויה שיש תכלית לחיים ואין תכלית לחיים זה אותו דבר בדיוק, שחי ומת זה אותו דבר בדיוק, על ידי שהוא שואל את עצמו, האם יש תכלית לחיים או אין תכלית לחיים? יש או אין, אתה אומר שיש ואין. נכון, ואם אתה תנסה להוכיח שיש, ואחר כך תנסה להוכיח שאין, ותלך את הצד, כאילו תנסה להוכיח שיש, עכשיו הצלחת להוכיח שיש, עכשיו תנסה להפוך את זה ולהוכיח שאין. להוכיח שאין. תנסה להפוך את זה להוכיח שיש. אם בן אדם יעשה את הפינג פונג הזה בתוכו, בסופו של דבר הוא יבין שזה אחד. אתה יושב עם עצמך על הספסל, זאת אומרת, יש לי בחירה או אין לי בחירה? ואז אתה אומר, יש לי, רגע, אז מה עם זה וזה וזה? טוב, אז אין לי, רגע, אז מה עם זה וזה? אז יש לי. אוקיי. בסוף, בסוף, בסוף אתה כאילו פעם, יש לי, אין לי, אין לי, יש לי, אין לי, אה? בסוף הבנתי, או! שלא אצלח. אפשר רגע לשאול משהו? כן, ברור. שמה את חנה רצי לשאול דבר? היה 10 דברים שאמרת עליהם. משהו, אתה מסתכל על הכל מיני בחוץ, היה את הבחירה החופשית, היה את זה שלרצות את המציאות ולהבין שמשהו שהוא טוב הוא לא באמת טוב, רק אתה טוב לזה טוב כטוב או רע. ולרצות את כל הרצונות שלך. לפני שאתה... אוקיי. לפני שאתה בכלל קורא משהו לרצות את זה כבר. ואז אמרת לבדוק אם הכל בטוח. אז אמרתי לך, הכל פה, אבל יכול להיות גם אם היא לא פה. שאלה נכונה.
כאילו אני יכול להוכיח שהיא פה באמת? כן, בוא נבדוק.